עוד כשתי דקות תשמע הצפירה. לפני הצפירה נתחיל את הטקס. דקה דומייה לזכר ידיים חיוורות שלמדו לבקש מזון, לזכר רגליים דקות שקרסו תחתיהם מרזון, לזכר הגוף הפעוט שצומק וחלה ועונה, לזכר הלב הקטן שנחרד מעוצמת השנאה, לזכר אדם הצעיר, אדם שהפקר היה, לזכר ילדה יהודייה. דקה דומייה. לשמיעת הצפירה בעוד כדקה הקהל מתבקש לעמוד. היום, כ"ח בניסן תשע"ג, יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אנו מתייחדים עם זכרם של 6 המיליונים מבני עמנו שהוכרעו בקדושת מעונים לטבח ולאובדן על ידי הנאצים ועוזריהם. לזכרן של הקהילות ובתי האב מבית יעקב שהושמדו ונחרבו מתוך מזימת רשע, למחות את שם ישראל ותרבותו מתחת השמיים. אנו זוכרים ביראת כבוד את עוז רוחם של אחינו שמסרו נפשם על עמם בקדושה ובטהרה. את מסכת הגבורה של נצורי הגטאות ולוחמים שקמו והציתו את אש המרד להצלת כבוד עמם. את מאבקן הנשגב והמתמיד של המוני בית ישראל על דמותם האנושית ותרבותם היהודית. את חסידי אומות העולם ששמו נפשם בכפם להצלת יהודים. לקריאת נזכור של אבא קובנר, שהיה משורר עברי, סופר, אמן, חבר מחתרת ומנהיג פרטיזנים ולוחמים מגטו וילנה, הקהל מתבקש לעמוד. נזכור את אחינו ואחיותינו, את בתי העיר ואת בתי הכפר, את רחובות העיירה, את הפונדק הבודד, את הישיש בקלסתר פניו. נזכור את האם בסודרה, את הנערה בצמותיה. נזכור את הטף. את כל עדת היהודים אשר הוכרעה לטבח על אדמת אירופה מידי הכורת הנאצי. את האיש שזעק פתאום ובזעקתו מת. את האישה שחבקה תינוקה אל ליבה וזרועותיה צנחו. את התינוק שאצבעותיו מגששות אל פטמת האם והיא כחולה וצוננת. את הרגליים שביקשו מפלט ולא היה מנוס עוד. ועת שקפצו ידיהם לאגרוף, האגרוף שחפן את הברזל, הברזל שהיה לנשק החזון, הייאוש והמרד. והם ברי הלבב והם פקוחי העיניים, והם שהשליחו נפשם מנגד וידם קצרה מלהושיע. אני מתכבד להזמין את פרופסור עליזה שנהר, נשיאת המכללה, לשאת דברים. מלחמת העולם השנייה הסתיימה באופן רשמי ב8 במאי 1945 עם כניעתה הסופית והמוחלטת של גרמניה הנאצית בפני צבאות בעלות הברית. הגם שהשחרור המיוחד הגיע במקומות שונים, בזמנים שונים, החלה תופעה אחת זהה לקרום עור וגידים, ועד מהרה נהפכה לאחד ממניעי הפעולה החזקים ביותר בתהליך שיקומם של הניצולים. היה זה הרצון למצוא את הקרובים והמכרים ששרדו. עבור ניצולים רבים לא היה רגע השחרור רגע שמח, כפי שהיינו מצפים ממי שזה עתה שוחרר מן התופת. השמחה הספונטנית שחשו הניצולים למראם של חיילים משוחררים בשערי העיר והמחנות, התחלפה עד מהרה בחרדה רבה מפני הבאות, בחוסר ודאות חריף לגבי העתיד, ובעיקר בעצב עמוק על האובדן הקשה שחוו, ורק כעת התפנו לעכלו. כילדה, אני זוכרת היטב את אמי, יושבת יום יום בצהריים ליד מכשיר הרדיו. בידה דף נייר ועיפרון, והיא מאזינה לרדיו. המדור לחיפוש קרובים. הרדיו
היה אז אמצעי השידור האלקטרוני היחיד בנמצא. המדור לחיפוש קרובים היה השעה שבה ברור היה לנו כילדים שיש לשמור על שתיקה מוחלטת. אסור להוציא הגה. לי כילדה לא היה ברור מדוע, אבל ההאזנה הדרוכה של אמי שידרה תחושה של רגע מקודש. נשאבתי כילדה אל עוצמת החוויה של ההאזנה לרדיו, למדור לחיפוש קרובים. שמעתי שמות זרים, עיירות, ערים, מקומות שלא הכרתי. לא הבנתי את הכמיהה העצומה שהייתה לאמי למצוא בן משפחה שאולי עוד חי, אולי קרוב, אולי חבר, אולי ידיד, אולי שכן. תודה לעליזה שנהר, רקטור המכללה. אני מתכבד להזמין את פרופסור אריאלה לוינשטיין, נשיאת המכללה, לשאת דברים. מכובדיי, סטודנטים, חברי סגל, רקטור המכללה, מנכ"ל המכללה, דיקן הסטודנטים. אנו נמצאים כיום 68 שנים לתום מלחמת העולם השנייה וסיום הימים השחורים ביותר של העם היהודי, ימי השואה. אנו גם מצויים 70 שנה למרד גטו ורשה, המשקף את הגבורה יוצאת הדופן של חלק מהיהודים, לא רק בגטו ורשה, אלא גם בגטאות אחרים ברחבי אירופה, כמו גם את גבורת היהודים, אשר לחמו במכונת המלחמה הנאצית עם הפרטיזנים ובדרכים אחרות. יתרה מזו, החברה הישראלית הבינה, ולצערנו במאוחר, את הגבורה שביכולת ההישרדות של הניצולים מהגטאות ומחנות ההשמדה, זאת כאשר רובם איבדו חלק ניכר, אם לא את כל בני משפחתם. המילה הולוקוסט מקורה ביוונית, אולוס שלם, כאוסטוס שריפה, קורבן מנחה לאל הנשרף בשלמותו, כפי שקרה לחלק ניכר מבני עמנו במשרפות. תודה לאריאלה לוינשטיין, נשיאת המכללה. אני מתכבד להזמין את דני צפניה, יושב ראש אגודת הסטודנטים, לשאת דברים. היום הזה הורדנו דגלנו לחצי התורן וראשינו מושפלים. הארץ כולה מתייחדת עם זכרם של 6 מיליוני אחינו ואחיותינו שנטבחו על ידי הנאצים. לעולם לא נוכל לתפוס כיצד תכנן מוח אנושי מתועב מבצע רצח והשמדה שיטתי לעם שלם. לעולם לא נוכל להבין כיצד נרצחו בדם קר 1.5 מיליון ילדים ותינוקות יהודיים. הילדים והילדות היהודיים בשואה הם סמל. הם סמל לרצח עם שכמותו לא היה בדברי הימים. סמל לניסיון הרוצחים לגדוע את פתיל חייו של העם היהודי, ניסיון שלא צלח. מתוך זיכרון השואה עלינו לצאת גם אל המעשה. עלינו למנוע את זילות זכר השואה ואת הניסיונות להכחיש את עצם התרחשותה. אני קורא היום לשכנינו להתנער מכל גילוי של שנאה והטפה על רצח חפים מפשע, למגר את הקולות הקוראים להשמדת עם ולחדול מתמיכה רעיונית ומעשית בטרור ובטבח חסר הבחנה. עלינו לבנות יחד עולם חדש המבוסס על דיאלוג והבנה, על שיתוף פעולה והכרת האחד. עולם בו נאמר לילדינו בבטחה לעולם לא עוד. יהי זכרם של בני עמנו ברוך. יש לי סיכוי להינצל, אני יודע, אני אוכל להתעורר, להתפכח, אני אוכל עוד לדבר באהבה על עצמי ועל העיר ועל אישה. כבר עכשיו אני פחות כועס, וגל של שקט מתפקע. אמא שרה לבן בלילה, אמא כאן לידך כל הזמן.
תכירי את אותי, תמיד פחדתי להשתגע, כשהלב יקפא ויתרוקן, אבל עכשיו כמו שאני יושב, יש לי סיכוי להינצל, אני חושב. כמיליון וחצי ילדים נספו בשואה. ילדים שלא זכו להגיע לבגרות. ילדים שלא זכו להגשים את זכותם לחיות, לחלום חלומות, לאהוב, לשחק, לצחוק. גורלו של הילד היהודי בשואה, בגטאות, ביערות, במחנות, היה אכזרי וקשה במיוחד. הוריו ומשפחתו לא יכלו להעניק לו את הביטחון וההגנה שכל הורה מבקש להעניק לילדו. הילד הקטן לא זכר את החיים שמחוץ לחומה. לא זכה לראות שדה פתוח, עץ מלבלב, אגם מים ובעל חיים. הילד הקטן שלא שמע סיפור ולא צלילי שיר. עד היהודי האחרון רצו הנאצים לרצוח ולהשמיד. אך אנחנו מצווים לזכור אותם ולהנציח כל אחד ואחד מהם. עד היהודי האחרון. מסע מאת ויגוצקי. רציתי לנטוש, אכן בכוחי, ונסעתי בקרון אפל, רחוק מכל תחנה, קרוב לפסי הברזל, מתחת לרגלי רצפת הסיד, עליה בקרי כיפות ידיים, נשנתי, חבוק עם ילדתי הקטנה. רציתי לעזוב, אך לחזור התמיד.
בכל קרון ישן על הרצפה, חסר בית נודד, במסע ללא בית. יללות קטרים עד אין קץ יימשכו. פנינו בסיד וסיד על הרגליים. שלבים יהיו אלה שישכחו. היום חזרו הדמעות ויחזרו השירים. ימים רבים לכם ייחלתי לחנם. שד דמדומים קרבה, במהרה יחשיך. ילדים הולכים בדרך ופוצחים רינה. פוסים על עשב לך בשביל לאורך הבתים, בעד גדר נובח כלב, שיח רטוב רועד. מישהו שר נועל ואז חלון פותח. לתוך שמיים גדושי לילה, רעמים והד. יום יבוא, אף אני אכנס לחצר הישנה, אציץ במסדרון ובחדר מוכר. חזרו השירים, היסמין ואי השקט, אבל את עינך, ביתי הקטנה. רושם בתוך יומן מסע להתערבב ולא להיבלע. רושם בתוך יומן מסע והיה ומישהו בא, אל תסתובב, שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. עובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע. כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע. מביטים למעלה ונושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. הגרמנים הלכו, הריח התנדף, ונשארו האפר והבטון. השמיים שחורים, וקרקור העורבים מאיר את המתים מהחלום. הגשם שוטף את עקבות הצורר, מותיר אחריו כתמים. לו הבין אלוהים את מלות המשורר, היו פה היום גנים.
בחצרות העיר בלילה, בין קירות סדוקים כהים, בתוך גנים ללא ירח, רק צחנת עצים פצועים. הוא משחק עכשיו תופסת עם פרנויות ופחדים, והם אומרים זה יסתדר לו בגן אחת העיר. הם סגרו לו את הדלת, הם כבר רצו הרבה שנים, איש זקן עם גוף של ילד שעשה רק נזקים. פה מלאכים תלושי כנפיים בשמיים בוערים, שומרים עליך עם החרב בגן אחת העיר. תנו לך זהות שבורה, מיום ליום היא מתפוררת, המציאות שלך בממתינה, אז שב בשקט, פתאום אתה קולט הכל רקוב כאן מבפנים, ואין לך סיכוי כאן ילד בגן אחת העיר. כשהכל נגמר. כשהכל נגמר עלה השחר, שחר של אור לאחר סיוט. נפערו שערי הברזל של המחנות, ארובות המשרפות שבתו. ריח נורא שרר בכל ולא היה ממנו מנוס. המתים מתו והחיים רצו יותר מהכל לחיות. הם פשטו בכל הדרכים וצעדו מערבה, אפורים, עירומים למחצה, רעבים, צמאים מיובשים, מאוגרפים, ממורפקים ללא תעודה, ללא כתובת, ללא קרוב ומודע, ללא תקווה. הלכו חזרה למקומות החיים, והיקו הירוק והתכלת את עיניהם. הייתכן? כבישים רצים, בתים לבנים וגגות אדומים צחים, גני ירק מפזזים, מדשאות, שדות ופלגים, חורשה ויער. העולם כמנהגו, הטבע כקדמותו, כאילו כלום לא היה בעולם הזה, בטבע הזה. והנה גם אנשים, עוד ישנם אנשים בעולם, לא תליינים באפור, לא מקקי אדם, לא שלדים, פשוט אנשים חיים. בריאים, האפשר שכל זאת נעשה בידי אנשים? האפשר שפנים איומות כאלה, ופנים צוחקות ויפות כמו אלה, פני אנשים המה? לא היה כוח לאגרף את אגרוף הנקמה. הפיות הרעבים ידעו רק את התאווה לחיות שוב. המרפקים פילסו דרך בעולם צוהל ובטבע המכסה הכל בירק, ועלתה השכחה המתוקה. האם למישהו אכפת איך התגלה האדם במלחמה הזו? האם מישהו חרד שלא יחזור מה שהיה? קהל נכבד, התקווה.
תם הטקס.